אודיו וסמן על תצוגה, CPG, קליק קטגורי, אודיו, אינטרקום, אקסטרנל רדיו ומעבר בין ערוצים, קורסר, LHG. כבר הגדרתי, זה הלף, זה הרייט, זה הלף, זה אפ, זה דאון. וכמובן, קורסר אנטר. למי שיש אקסיס, שיחפש LG קורסר קונסול. חימוש, awards והטריגרים. awards, יותר לא, גן, מיסל, right, rocket, left. והטריגרים. second detent laser LRFD second detent חיישנים, בחירת חיישן רגע site select HMD ו-Touch HMD ו-Touch לא אז הודעה של ה-Touch ה-Touch שימנו ל-Tracker הנה כבר הגדרתי על המקלדת למי שרוצה access the man track controller שיעבוד לאקוויזישן נחפש slave נגדיר את זה שמירת נקודה store הנה זה פולאריטי פחות חשוב, נשים את זה במקום נישתי יחסית זום לא, נרשום איפה הוא בי למי שאין הרבה כפתורים, וייד וזום זה מה שחשוב זום וייד נערוב המניו סוג החיישן זה בטאץ sensor select sensor select tv flare ולmc אפשר לחפש lmc וזהו